הכבוד שלי לך פרידמן! מת עליכם, נשמות, מת! הכסל שעוטף את הקירות ואיפה בעולם תוכל לרקוד עם הרעיון תמיד חלמתי להיות על גג העולם חופשי ומאושר במקום הכי מושלם אז תעצום את העיניים תתמכר להרגשה תבקש מכל הלב הקרקס הוא רק שלך כבר לחיות תעשה זאת בגדול תחלום ותאמין כי רק אתה יכול כבר לחיות תעשה זאת בגדול תחלום ותאמין כי רק אתה תודה. ניסיתי ככה ללמוד את הריקוד, אבל לא כל כך הלך לי. טוב, אז אני רק אספר לכם שגם בשנה הבאה אני אשתתף בפסטיגל. אז אתם מוזמנים בכיף. אני אשתתף בפסטיגל ביחד עם עוד חברה טובה שלי, שאני אציג אותה עכשיו. קבלו במחיאות כפיים את אליאנה תידר! היום אני פחות מזיע, אני כבר אומר לך. שלום לכולם! מה קורה? איזה כיף להיות פה, דניאל, מה קורה? את לא מבינה איזה קהל כיפי פה. יאללה, אני רואה, איזה כיף, גם פריזה. כן, ממש, ולא מזיעים, כמו באילת. תגידי, ככה בואי נספר לחבר'ה, איפה אני ואת הכרנו בעצם? אז אם אתם זוכרים, אני ודניאל הכרנו במופע של במופע. איזה מופע? איזה מופע? אני ודניאל הכרנו בסדרה החולמים. ואני זוכרת שזו היה הסדרה הראשונה שהתקבלתי אליה, ואני זוכרת שאמרו לי שיש לי אודישן עם תובל שפיר. קבלו את תובל שפיר! סתם. זה לא יפה, דניאל. אבל זה תמיד עובד, זה... בקיצור, אני זוכרת שזה היה פשוט מרגש, והיינו כולנו חבורה אחת גדולה, וזה היה מדהים, והתרגשתי כל יום, הייתי בוחרת ביום צילום בבוקר מה אני לובשת. הייתי קמה ב3 בלילה כדי לבחור מה אני לובשת. וזהו, והיה לנו נורא כיף בחולמים. אז את יודעת מה? אולי נשיר את השיר של החולמים. אתם זוכרים את השיר של החולמים? כן? אתם זוכרים את המילים? זה היה מזמן. אז תשאירו איתנו? אני חושב שאני לא זוכר. אז אתה תזוכר? איזו אווירה אפלולית. איזה רקדן. דניאל דופק פה קטע ריקוד. הכל נראה פתאום שונה מאחורי הדלת עולם אחר שלא דומה נפתח לפניי עכשיו אני פתאום רואה הפנים שלך בעיי כמו שעון החול כשהזמן לא עוצר לרגע זה הולך להיות גדול ועכשיו בואו נשמע אתכם 3, 2, 1 זה עכשיו לראות הכל יוצאים לדעת לתת ללב לגדול תגידי לי את עם כל מה שאני רואה אם זה
היה שם חלק של פלייבק צריך אותך עכשיו, זה משתנה לי, תחזיק לי את היד, לראות הכל, להתפתח, לתת ללב כל. הרבה ימים לא ידעתי לשאול השאלות הנכונות, שהייתי בדרך וזה קורה לי עכשיו, לראות הכל, להתפתח, לתת ללב כל. כל הכבוד לכם. איך הם ידעו את המילים? ממש. וזה שיר ישר? נראה לי זאת ההופעה הראשונה שהקהל זכר הכל בעל פה. תגידו, בטח כבר דיברתם על זה, אבל מי היה בפסטיגל? אבל הם פחות מתלהבים עכשיו כשאני שאלתי. נכון, כבר דיברתם על זה, וזה זה. אבל אני רוצה לשאול אותך, דניאל, זה היה הפסטיגל הראשון שלך, איך הרגשת? מה היו התחושות? האמת, אני מאוד התרגשתי, כי גם הופעתי עם חברים טובים שלי, שזה תובל ואת, וגם כי עבדתי עם אנשים שאני גדלתי עליהם, אושיות תרבותיות כמו שלומי שבת ומרינה מקסימיליאן ועוז אבי ולינה מחול וכל שאר החברה. גדלת על לינה מחול? כן, אני גדלתי על לינה מחול, את לא יודעת, רק מאוד מעניין שאת לא יודעת. והיה לי מאוד כיף, מאוד נהניתי והיה מצחיק מאוד, ונגלה להם שגם שנה הבאה אנחנו נשתתף ביחד. מי בא השנה לפסטיגל? כן, אני. ומי עוד יהיה איתה משם? אני לא יודעת את מי אפשר לגלות. מה? זה כבר ידוע לי, אבל לא? אני לא יודעת. יש כל מיני תמונות מטושטשות בפייסבוק, תמיד תשתשו, ומי לא תשתשו. אבל אני הייתי רוצה לשיר איתכם ביחד עם דניאל. איתי ביחד? את השיר של הפסטיגל. מה, את מה זה משנה? לא, זה לא אחר כך, זה שלי. אוקיי. אני רוצה ביחד לעשות את השיר של הפסטיגל, אתם תשאירו איתנו? יאללה. גם פה דניאל דופק קטע ריקוד מרהיב. שימו לב ליכולות הריקוד של דניאל, הוא לא רק שחקן, הוא גם רקדן. תודה לך, תודה. כל הכשפים שבעולם זה לא ידחקו אותך אל הקצה. אם תכיר בקסם בלבך, איש לא יצליח להביס אותך. פסטיגל, כל מה שתבקש תוכל, האהבה היא הגורל, והיא כבר כאן, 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 בפסטיגל, כל מה שרק תחלום קיים, אתה תציל את העולם, בפסטיגל, גל, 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 גל. כל מי שחושב שאין עוד בעולם צמים, כל מי שחושב שאין כוחות לאנשים, אז בואו איתנו ביחד נפליג אל תוך האגדה. האוהל ארוז הקרקס כבר מוכן לצאת להרפתקה. פסטיגל, כל מה שתבקש תוכל, האהבה היא הגורל, והיא כבר כאן, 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 בפסטיגל, כל מה שרק תחלום קיים, אתה תציל את העולם, בפסטיגל, כאן, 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 כאן. רוח מים השוואה דומה, יחד עשו אותך לאהבה. בפסטיגל, כל מה שרק תחלום קיים, אתה תציל את העולם, בפסטיגל, גל, גל, גל,
תודה רבה לכם.